תוצאה רעה מבחינתנו, איבדנו באמת נקודות חשובות. אני חושב שבחצי הראשון באמת משחק היה בשליטה שלנו, היינו קרובים, הגענו להזדמנויות, עשינו גול, ובחצי השני לא הייתה שום סיבה בעולם שלא נשחק כך. לאט לאט בני יהודה התחילו לשלוח יותר שחקנים והתחילו לעשות לנו בעיות עם מצבים נייחים, ולצערנו שוב ספגנו ממצב נייח. חבל, אבל בגדול כל משחק כמעט אנחנו סופגים, בהתקפה אנחנו עושים שערים. הפסדנו את המשחק, כאילו לא הפסדנו, אבל איבדנו את הנקודות מאוד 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 חשובות לנו. כן, אני חושב שחוסר יציבות זה הדבר שמאפיין את מכבי חיפה. מתי זה ייגמר? כשאני מדבר על חוסר יציבות, אנחנו לא מצליחים לייצר כמה ניצחונות רצוף בליגה. אני מנסה כל הזמן למצוא את האיזון המתאים בין השחקנים כדי לייצר רצף של ניצחונות. נכון לעכשיו אנחנו לא מצליחים, ואני מקווה שזה יהיה בעתיד. ברור שאנחנו קבוצה שונה לגמרי, לכן אני אומר, אני מנסה ליצור איזשהו הרכב מאוזן. אנחנו משחקים בחמישי ואחר כך בראשון, ולא תמיד כל השחקנים עומדים לרשותנו, ואנחנו לא רוצים לתרד שום דבר, אבל יש שינויים. למשל היום לא הייתה שום ברירה, אלא להוציא את חן שלא שחק הרבה זמן, להוציא את קטן שהיה עמוס מאוד, להוציא את ימפולסקי שהיה עמוס מאוד. עדיין נשארנו עם שני חלוצים על המגרש, אבל זה לא נתן לנו את הניצחון. וכפי שאמרתי קודם, תוצאה לא טובה, צריך לחפש תוצאה. אני לא חושב שאנחנו צריכים לדבר על חיזוק עכשיו, אנחנו צריכים עם השחקנים שיש לנו לנסות להשיג יותר נקודות ולנסות לצמצם פערים. כי אנחנו רואים בליגה שאין הבדלים גדולים, בני יהודה קבוצה טובה, ואנחנו רואים את כל התוצאות, אין הבדלים גדולים. עד דקה 60 בערך שיחקנו כדורגל לא רע בכלל, הגענו למצבים, היה לנו משחק לא רע, בני יהודה כמעט ולא הגיע לשער, אני חושב שבחצי שעה האחרונה היה לנו משחק בהרבה פחות טוב, פתאום הפסקנו לשחק, עשינו את הדברים עם הפוך, דבר שלא צריך לקרוא, הגענו למצבים שהיינו צריכים להכריע את המשחק, לא עשינו את זה, אנחנו יוצאים מאוכזבים מאוד היום, זה הכדורגל לצערי. כדורגל גם יש תקופות שדברים לא הולכים חלק, זה לא פשוט, זה לא קל, אנחנו מודעים למצב, אנחנו לא משחקים מספיק טוב כרגע. אני חושב שאנחנו צריכים לראות בהרבה יותר טוב. קבוצה כמו שלנו, בסגל שחקנים כמו שלנו, אין ספק שהאכזבה מבחינתנו היא ענקית. אני חושב שמועדון כמו מכבי חיפה צריך לדעת לפתור את הדברים שלו בתוך הקבוצה. אמרתי, אנחנו מועדון חזק, קבוצה חזקה. הדברים לא הולכים כמו שאנחנו רוצים. אנחנו לא משחקים מספיק טוב, אנחנו לא משכנעים על המגרש. אנחנו יודעים את זה, אנחנו מודעים לזה. אני מקווה מאוד שאנחנו נדע לתקן את זה כמה שיותר מהר. כי לצערי הרב, הליגה לא תחכה לנו, היא תלך ותלך. הליגה בורחת לנו, כי אנחנו לא מספיק טובים. אנחנו לא מציגים יכולת טובה, לא בליגה, לא באירופה. אין מה לעשות, זה המצב כרגע, לא טוב. תשמע, יש לנו שחקנים מוכשרים, יש לנו שחקנים שהגיעו למכבי חיפה במטרה לשדרג את הקבוצה, לשדרג את המועדון. אני מקווה מאוד שאנחנו נדע לשפר את הדברים כמה שיותר מהר, כי המקום שלנו צריך להיות בצמרת. כרגע, לפי היכולת שלנו, זה לא מספיק טוב. אני מקווה שזה ישתפר בהמשך.